יתקדב, יתקדב, שם מהירה הבאה, וילמה דרכם רחותי, ויעמלית לחותי, ויצמה פוקני, ויקרי משילי, וחיי חון וביום בחון, וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ויאמרו אמן. יהי שמירה ומהברת אלם יומי ומיין, היתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר, ויתעלה ויתעלה, על שמי נקדשה ברחוב, לילה ולילה, מכל ברכתה ושירתה, תשמירתה ונחמתה, אדמי ירם ויאמר, ויאמרו אמן. ותתקבל צלעת הנבלת דכבד ישראל קדם אברהם דמשמיא ויאמרו אמן. יהי שמרם ומשמיא חיים טובים עלינו ויקר ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום עם עמו, הוא יעשה שלום עלינו, ויעשה